אקולייף, תזונה. אתמול סיפרנו לכם על גלידות ושייקים טבעוניים חדשים בשוק, אז החום הכבד הזה שבחוץ גרם לנו לחפש כמה מתכונים פשוטים למשקאות וחטיפים שאנחנו יכולים להכין בבית ושיעזרו לנו קצת להתרענן. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לאביטל סבג, מומחית לרפואה טבעית. צהריים טובים. היי, שלום, שלום. בסדר, מחפשים מקומות מסתור להתכנן בהם. כן, אז באמת מאוד חם בחוץ, והילדים בחופש, שזה גם צריך למצוא להם איזושהי תעסוקה לפה, כדי שלא ילכו למקומות הלא בריאים. אז את ממליצה לנו על הכנת מעדני חלב קרים או קפואים ללא חלב. מעדני ללא חלב, בואי נקרא להם. אביטל, ממליצה לכולכם, אם אתם רוצים מזגן טבעי, פשוט הטפון מהמם, מהמם, ממש, בטובה שם זה היה לא יורמן, לא האמנתי שזה אוגוסט. לא חם שם? הייתי עטופה בצעיף, אני נשבעת לך, באמצע אוגוסט, פשוט לא האמנתי, פשוט לא... מופלא הקטע הזה של צפון הארץ, אתם חייבים לנסות. יאללה, עשו לצפון. פשוט מדהים, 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 כן. מעולה, אז זהו, לגבי המעדנים, זה פשוט הרעיון הוא באמת בתור טבעונית, לקחת מתכונים שאנחנו מאוד מאוד אוהבים ולשדרג אותם כדי שגם טבעונים יוכלו ליהנות, ובכלל כולנו יכולים גם להמעיט במוצרי חלב, זה לא יזיק, ובמיוחד לקראת החורף, שאנחנו יודעים שחלב מייצגה. אנחנו לא שומעים אותך, רגע, את נקטעת לנו, תחזרי לאיפה שהיית קודם ואל תזוזי. אני לא זזתי גם קודם, אני פשוט יושבת לי יפה מאוד בכיסא ומשוחחת. אוקיי, אז את קצת נקטעת, אנחנו נגיד שאת באמת נמצאת בחוץ בצפון ויכול להיות שיהיו קצת הפרעות, אז אנחנו מקסימום נחזור שוב על דברים חשובים שאת אומרת לנו. אוקיי, אז אמרתי שלגבי מעדנים, אז באמת הגיעו לבחור תחליפים שהם יכולים גם לסייע לנו להכניס פחות לחל הגוף, במיוחד לקראת החורף, צריך ככה לתכנן איך אנחנו מחזקים את הגוף. אז לא רע באמת גם להכין את המעדנים האלה שהם במקום חלב, אני מייצרת אותם ממוצרים כמו משפחת הזירונים, כל הפיצוחים למיניהם, האגוזים, שקדים, קשיו, מקדמיה, כן, כל המשפחה הזאת של האגוזים היא יכולה בהחלט להיות תחליף למוצרי חלב. ומה שאני עושה, אני פשוט משרה את אותו אגוז, למשל אם אני רוצה לעשות מעדני, עכשיו יש בעונה מנגו נפלא, אז נכון. אני יכולה לעשות מעדני מנגו, אז אני פשוט לוקחת את הקשיו ומשרה אותו במים ל-10 שעות, ואז לאחר מכן הוא סופח את הנוזלים, הוא נהיה רך, ואז כשאני מעבירה אותו בבלנדר, הוא ממש הופך להיות אותו שומן, במקום שומן מן החי, החלב לדוגמה, הוא משמש לי כתחליף לאותו שומן. ואז כשאני מחברת את אותו קשיו עם פרי, כמו מנגו שיש עכשיו בעונה נפלא, אז יחד הם מסתדרים מצוין, ואז בבלנדר זה הופך להיות סוג של מחית, אם אני מוסיפה שמן קוקוס, זה נותן איזה גם טעם וגם את האפשרות להסמיך את אותה עיסה, ואז אם אני מעבירה את אותה עיסה לאיזשהו סוג של כלי כמו לקוביות קרח למשל, mm-hmm. מגשיות כאלה עם צורות, אני שופכת מהעיסה לתוך המגשיות ומעבירה את זה למקפיא אחרי 15-20 דקות. זהו? בגלל הנוכחות של השמן קוקוס, כן, זה שמן קוקוס מתחת ל-24 מעלות הוא הופך להיות מוצק, mm-hmm. וזה פשוט מייצר לי את אותו מוצר שהוא יהיה כמו מעדנים. יפה. אני יכולה אחרי זה להשאיר אותו במקרר או להפוך את זה לכמו קוביות גלידה. אז זה אחד, זה המעדנים. אז בואי נדבר גם הכנו מעדנים ונכין גם משהו יותר קרטיבים או גלידות כאלה. כן, אז קרטיבים וגלידות אפשר לקחת, עכשיו יש את הפירות יער, ממש הסוף הסוף הסוף, גם אפשר לקנות קפוא, וגם אפשר, יש בסופרים פירות יער, אז אפשר לקחת את הפירות יער לדוגמה, להעביר אותם בבלנדרים שמן קוקוס, ואז על אותו רעיון לשפוך אותם לתוך
מתקנים כאלה כמו קוביות קרח, mm-hmm. ולשים, להחדיר לתוכם קצת כמו מין מקלות לאפניק, כן, כן. ואז פשוט להכניס את זה למקפיא עם המקלות, ועם המקלות שהם בתוך הפרי, ואחרי רבע שעה 20 דקות יש לנו קרטיב טבעי, ללא שום חומרים, שום סוכרים. כן, הרבה יותר בריא. וזה גם נורא נורא מהיר. מאוד, זה כל הרעיון. הרעיון זה לייצר פאסט פוד בריא, שהוא יהיה גם טעים וגם שילדים יאהבו, וגם שאנחנו לא נצטרך להגיד להם להפסיק אחרי הקרטיב הראשון. מעולה. כן, אפשר להגיד להם. כן, פשוט כמה שהם רוצים, במקום שתייה ממותקת, לקחו קוביית פרי קפואה ותתענגו עליה. נשמע מעולה, ועכשיו גם תני לנו משהו לנו המבוגרים, יש לך מתכון שאת אומרת שהוא סופני לבלאדי מרי. בדיוק, אז זה על אותו רעיון של, אוקיי, באים אורחים, אחרי צהריים, יום שבת, גמרנו את ארוחת הצהריים, אנחנו, יודעת, כאילו במקום התה או הקפה של חמש, אז וחם בחוץ, אז כמובן שיותר את משהו מצנן, משהו מרענן. ואז לצורך העניין, רוב עם ישראל מאוד אוהב עגבניות, למרות שאני לא חסידת עגבניות, אבל המשקה הזה בנוי על עגבניות, אבל קצת לא כל מה שאני לא אוהבת, אני לא צריכה לספר. אז כן, עגבניות, יש אפשר ללכת על הסגנון של עגבניות שרי, שהן יותר חמצמצות, או עגבניות בשלות, רגילות. אני ממליצה על אורגני, כי אז הן לא מרוססות, ואז אני בכלל יכולה ליהנות אז יאללה, המתכון, כי אנחנו חייבים לסיים. מה, כבר? כל כך מהר? אין מה לעשות. עד שהתכוננתי. אז סתם. אז בקיצור, בזיליקום, כל התבלינים האיטלקיים הולכים מאוד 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 טוב עם המתכון הזה. אז אפשר לבחור בזיליקום או אורגנו, או את שניהם ביחד, אפשר גם להוסיף טעימים. מאוד מומלץ להוסיף איזה פלפל של צ'ילי, את יודעת, קצת ככה לטוויסט הזה שיהיה קצת חריף. ובבלנדר, עגבניות, בזיליקום, אורגנו, צ'ילי, לימון כמובן חשוב מאוד, ליים, יש ליים נפלא עכשיו, אז להסיר את הקליפה, את פשוט את הכל מכניסה לתוך הבלנדר, מלוחץ על הבלנדר אחרי 5 דקות, כמובן עם קרח, לא לשלוח קרח, איזה 6-7 קוביות קרח, ויש לך אחלה משקה סונן, מי שנורא רוצה להוסיף אלכוהול פנימה, סבבה. מוזמן, בדיוק. היום. כן, אז יאללה, אז תעשו את זה היום אחרי צהריים, תנסו להצטנן לכם קצת. אביטל סבג, מומחית לרפואה אלטרנטיבית, לרפואה טבעית, שיהיה לך המשך יום מצוין, ואנחנו עוד נדבר איתך על עוד מתכונים כאלה בהמשך. בטח, תודה רבה. יאללה, ביי. ביי.